לפני יום כיפור, דיברנו על זה בהקשרים של המתווה והתו הסגול והתפילות, אבל אנחנו רוצים לדבר על זה בהקשר קצת יותר רחב. מצטרף אלינו עכשיו הרב מוני אנדר, צעירי אגודת חב"ד, שלום. שלום, בוקר טוב, אלכס. טוב, הרב אנדר, בדרך כלל אנחנו נפגשים בנסיבות הרבה יותר משמחות כדי לדבר על הנושאים האלה, עכשיו אנחנו נפגשים דרך הזום. מה לעשות? גם אתה שומע את הדברים האלה שאנחנו שומעים. איך בכלל נערכים ליום כיפור בצל המגפה? נכון, אז קודם כל באמת, המחק הזה קשה לכולנו. את יודעת, אנחנו תמיד שמחים לבוא, להתראיין באולפן והכל, והנה גם אנחנו צריכים לבוא ולהתראיין מרחוק. אבל אנחנו באמת עומדים רגע לפני, אולי היום הכי חשוב בשנה, בעם היהודי, במסורת היהודית, יום כיפור. וזה יום מצד אחד כל כך משמעותי, כל כך עוצמתי, מצד שני הקורונה טורפת לנו את כל הקלפים. ואנחנו בעצמנו, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק לקראת מה אנחנו הולכים. כל רגע נתון דברים משתנים, כל הזמן יש דינמיקה של הדברים. מה שהכי חשוב לכולנו לזכור, זה שהדבר הכי חשוב ביום כיפור, בעצם המצווה, אני רוצה לומר אולי היחידה, כל שאר הדברים הם בדרגה פחותה. החל מלבקש סליחה אחד מהשני, וחלה בלעשות פדיון כפרות או להתפלל במניין. הדבר הכי חשוב הוא פשוט לבוא ולצום. ובשביל זה לא צריכים לצאת מהבית. אפשר אפילו לשבת בחדר, במזגן, לעשות סוג של חשבון נפש, קצת לערער עם עצמנו, איפה אנחנו, מה קורה איתנו, איך אנחנו מתפקדים בחיים שלנו. מי שרוצה בהחלט יכול לבוא ולפתוח מחזור תפילה ולהתפלל חלק מהתפילות, אבל הדבר הכי הכי חשוב הוא לבוא ולצום. זאת אומרת, אם יש לנו על כף המאזניים את האפשרות לבוא ולצום בבית, או להסתכן, לצאת החוצה, אפילו בן אדם שלא כל כך מרגיש שהוא יוכל לעמוד בגל החום שהולך להיות, ועלול חלילה לשבור את הצום בגלל זה ולשתות, עדיף שישאר בבית ויצום בבית. אגב, בוא נתעכב באמת, הרב אנדר, תכף נדבר על התפילות, אבל בוא נתעכב באמת על הצום, כי יש הרבה מאוד אנשים חולים עכשיו, או אנשים שהם באיזשהו סיכון, מה ההלכה אומרת על אותם אנשים לגבי הצום? ראשית, כל מקרה הוא לגופו. זאת אומרת, כל בן אדם, כמו שאנחנו יודעים, הדיאגנוזה היא משתנה מבן אדם אחד לשני. זה שבן אדם היה בעברו חולה קורונה, או שעכשיו הוא עם איזשהו משהו, זה משתנה מאחד לשני, זה משתנה בתסמינים. כל קופות החולים מפעילים בימים האלו מוקד, אפילו טלפוני, שאתה יכול להתקשר, יושב שם הרופא, שהוא גם בדרך כלל יושב ביחד עם רב, והם יודעים להגיד לבן אדם מה היכולות שהם יכולים לבוא ולעשות. זאת אומרת, אם למשל יש בן אדם שאין ברירה, והוא חייב לבוא ולשתות כי אחרת חס ושלום הוא יתעלף, אז ההלכה מתירה לאנשים כאלו, שוב, אני לא אומר את זה עכשיו בצורה גורפת, כל אחד צריך לבוא ולבדוק את זה בצורה פרסונלית. ההלכה מתירה להם מדי פעם לבוא ולקחת מה שנקרא שתייה לשיעורים, זה סוג של שלוק קטן פעם בכמה דקות, ואז הם יכולים ככה לעבור את הצום. אבל אני אומר שוב, הדבר הכי חשוב הוא באמת לבוא ולנסות להעביר את הצום הזה בצורה הכי בסיסית שיכולה להיות. אם לצורך זה אתה צריך לשכב במיטה, לקרוא ספר ולהיות במזגן, זה מה שתעשה. אבל כמובן, אלכס, שאם אתה מרגיש קצת יותר טוב, חבל לבוא ולחוות את יום כיפור בצורה כזאת. על פי סקר שאנחנו עשינו בשנה שעברה, שני שליש מהגברים היהודים במדינת ישראל מקפידים ללכת לפחות לתפילה אחת ביום הכיפורים, בבתי הכנסת. בדרך כלל הוא כמובן או תפילת כל נדרי שפותחת את הצום, או תפילת נעילה שחותמת את הצום. השנה הדברים לא כל כך ברורים ופשוטים. אנחנו בכל זאת בצעירי חב"ד מפעילים סוג של בתי כנסת פתוחים במתכונת של קפסולות, בתקווה שעד הצום הם עדיין יוכלו לבוא ולהישאר פתוחים. ויוזמה חדשה שביחד עם השליחים שלנו אנחנו מארגנים לקראת יום כיפור הזה, וכולנו הרי זוכרים את שירת המרפסות הידועה באיטליה בתקופת הסגר של מרץ, אז אנחנו מארגנים סוג של מניינים שהתקיימו בגינות שמתחת לבנייני המגורים הגדולים, רק 10 גברים, כמו שמותר במרחב הפתוח, אנחנו דואגים להביא להם את החזן, את המחזורים, ופשוט אנחנו נראה למטה את המניין, וכל המשפחות, אנחנו מדברים על מאות משפחות במתחמים האלה, יוכלו להתחבר, כמובן, לא בצורה דיגיטלית, אלא בצורה אנלוגית, לתפילה, לשיר ביחד, להתחבר, לחוות את הצום,
ובעצם להרגיש אותו כמעט כאילו הם נמצאים ביום הכיפורים. כן. אנחנו גם בבית הכנסת ביום הכיפורים. אנחנו גם הכנו להם סוג של ערכה מיוחדת, אנחנו קוראים לה יום כיפור, שבו אנחנו יודעים, אנשים רגילים לבוא לבית הכנסת, למצוא שם את המחזור, למצוא שם את סידור התפילה. הרבה מאוד אנשים אין להם את הדבר הזה השנה, ולכן אנחנו בלמעלה מחצי מיליון עותקים, דאגנו להעביר לאנשים סוג של מחזור קטן, שמגיע לאנשים הביתה, חוברת קריאה שקצת מסבירה מה עושים ביום הכיפורים, ואפילו משהו בשביל לשבור את הצום, סוג של עוגת דבש קטנה, שנזכור כולנו שאנחנו מתפללים לשנה טובה ומתוקה. כן, וזה מה שחשוב, ולא עצם השהות בתוך חלל סגור בבית הכנסת, בתקופה כזאת, אתה אומר, יותר חשוב מה שבלב, והכי חשוב לצום, ואתם כאן מסייעים לתווך את זה גם לציבור. הרב מוני אנדר, אני אאחל לך גמר חתימה טובה ושנה טובה. גמר חתימה טובה, אלכס. אני רוצה לסיים במשפט אחד. כן. את יודעת, ביום הכיפורים אנחנו נוהגים בבתי הכנסת, בתפילת המנחה, זה לקראת סוף הצום, לקרוא הפטרה בספר יונה. יונה הנביא שבורח מאלוקים, ובסופו של דבר הוא יוצא לים, ואלוקים מביא שערה בים. וכל מי שנוסע באונייה שואל את עצמו, למה השערה הזאת היא קורית? ויונה, שיודע את האמת, אומר לכל הנושאים האחרים, כי בשלי השער הזה. הוא לוקח אחריות אישית ואומר, חבר'ה, תדעו לכם שזה בגללי. לצערי, בתחושה שלי, בזמן האחרון אנחנו כולנו עסוקים בלהאשים, אבל את האחרים. כל אחד מאשים את הסקטור השני, את הקבוצה השנייה במה שקורה. הלוואי ונזכור שכל אחד יגיד לעצמו, כי בשלי השער הזה, פשוט לשמור עליך, לשמור על עצמך, נשמור על כולנו, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו גמר חתימה טובה. רק משפט אחרון, מי שבכל זאת יכול, ויש לו את האפשרות, ולידו יש מניין תפילה על פי כל הדברים של משרד הבריאות, יכול להיכנס לכתובת kippur.org, שם אנחנו מפרטים את כל המניינים האלו, איפה הם קורים, בשנה טובה ומתוקה. זה כל כך מדויק, וחבל שכל כך אנשים לא רק שלא לוקחים אחריות, אלא עסוקים בלשאול, אבל למה הוא כן ואני לא, במקום להבין שזאת הבריאות שלו ושל המשפחה שלו. הרב מוני אנדר, תודה רבה על הדברים האלה. גמר חתימה טובה.